להגיד, יש גם מתווה שאומר שאפשר לשחרר כל יום נוסף עוד 10, זה דבר מבורך. אבל באותה נשימה אמרתי גם לנשיא, שבגמר המתווה אנחנו חוזרים בכל העוצמה לממש את היעדים שלנו, חיסול החמאס, להבטיח שעזה לא תחזור להיות מה שהיא הייתה, וכמובן שחרור כל חטופינו. הייתי שם למעלה, על הקיר, ישבתי עם סגן הרמטכ"ל, עם המפקדים, ועל הקיר היה כתוב, עם ישראל חי. אז עם ישראל חי, ועם ישראל גם מנצח. בזכותכם, בזכותכם. תודה לכם. תן לנו עד הסוף. תודה לכם. עוד מתמשאים לארץ. תודה. יש רוח, יש עוצמה, יש נחישות, ויש תוצאות. גם את זה, וגם את זה. אנחנו פה בשבילך, המפקד. אני פה בשביל עם ישראל, נכון? אני אומר לך, כמו שאמרתי לביידן, אנחנו הולכים לעשות את זה, להשלים את זה. שלא יהיה לאף אחד ספק. לא מבחינת רק הכוונה, אלא גם היכולת. אני מאמין בכם, גאה בכם. תודה רבה. Israel hat jedes Recht, sich selbst zu verteidigen und seine Existenz zu sichern. Die Terrororganisation Hamas darf ihr erklärtes Ziel, und das dürfen wir ja nicht vergessen, die Terrororganisation
Hamas darf ihr erklärtes Ziel, nämlich die Auslöschung Israels, dieses Ziel darf sie nie erreichen. Und dieser Kampf, ja, betrifft auch Zivilisten im Gazastreifen. Vorkehrungen, Zivilisten im Gazastreifen zu schonen, sind weiterhin notwendig. Hinzu kommt die Versorgung mit dem Lebensnotwendigsten. Das verlangt das humanitäre Völkerrecht und deshalb ist es gut, dass die vereinbarten Feuerpausen jetzt genutzt werden, um die Zivilbevölkerung im Gazastreifen mit humanitären Hilfsgütern zu versorgen. Abigail was among 13 hostages released today from Gaza under the brokered and sustained, though intensive, U.S. diplomacy. She's now safely in Israel, and we continue to press and expect for additional Americans will be released as well. And we will not stop working until every hostage is returned to their loved ones. That's my goal. That's our goal, to keep this pause going beyond tomorrow so that we can continue to see more hostages come out and surge more humanitarian relief into those who in need in Gaza.